טוב, מרנן רבנן רבותיי, גדולי התורה והחסידות בעיר תהילה, כפר סבא. ואיתנו, עמנו, אחד מגדולי משתתפים שמשתתף תמיד, וברוך השם אנחנו זוכים לראות אותו, הרב יניב, ואיתו עמו חכם יצחק. אנחנו פרשת השבוע פותחים בפטירתה של שרה אמנו, ובסיום הפרשה בפטירתו של אברהם אבינו, ובסיום דסיום הפרשה, פטירתו או מיתתו יותר נכון, רק על צדיקים אומרים פטירה, של ישמעאל. אז אני רוצה להתייחס לכמה נקודות שקשורות לפטירה. מכיוון שהתחלת הפרשה מדברת על אישה, אז נדבר על פטירה של אישה קודם. שאלה שנשאלתי בנוגע לאלמן, שעומד לפני הנישואים השניים שלו, והוא שואל, האם אחרי אריכות ימיו ושנותיו, הוא יוכל להיקבר ליד אשתו הראשונה, שאיתה הוא חי את רוב שנותיו, וממנה יש לו את בניו ואת נכדיו. יש ספר שנקרא המעבר יבוק, שהספר הזה כותב בזה הלשון. כן, אבל זה ספר שאי אפשר להיות חברה קדישה בלעדיו. ואישה קבורה אצל בעלה, ודאי נאי חרה בה לתרוויו. אישה שקבורה אצל בעלה, יש נחת רוח לשניהם. ונראה לי שנאמרה על אשתו ראשונה, הוא מביא את זה מהזוהר. הוא מביא שהזוהר הקדוש כותב, שאישה שקבורה ליד בעלה זה נייחה לתרוויו. אנחנו רואים גם כן במערת המכפלה שהם קבורים זוגות זוגות. אנחנו רואים גם כן שיעקב אבינו כל כך התנצל בפני יוסף הצדיק על זה שרחל לא נקברה איתו. כי יש נייחה, כמו שכתוב, שכשאיש קבור אצל אשתו. מוסיף המאווי הבוק ונראה לי שמה שאמר הזוהר שזה נייחה, זה נאמר על אשתו ראשונה. היינו, אותה שעמדה אצלו בפרגוד. ולכן אמרו, בגמרא גיטין בדף צדיק, המגרש אשתו ראשונה דווקא, אפילו מזבח, מוריד עליו דמעות. ובפרט אם היו לו בנים ממנה. ואז הוא מוסיף, אתה רואה שזה בסגנון של נוכל להאמין שהיא עיקר זוגתו הראשונה שבגן עדן, שעליה יוצאת הבת כל בת פלוני לפלוני, והוא נקרא זיווג ראשון. ואשתו הראשונה היא עיקר צורתו, זאת אומרת, היא הכי קרובה לנשמה שלו, הצורה זה הנשמה. והשאר, שאר אנשים שהיו לו אחר כך, כמו הפקר. שהראשונה חתומה עמו בחשמל, זה בחינה רוחנית גבוהה, כמו שרמזנו למעלה מן זה. וכמו שמשלמת האדם בחייו, כך משלמת אותו במקום משכן כבודו. אז זה להסביר מדוע יש חשיבות שיקברו בעל ואישה, ויש לזה גם כן משמעות כמו שרואים אצל גדולי ישראל, שקבורים הרבה מהם לפחות בעל ואישה ביחד. וזה כל כך חזק עד שהרב משה פיינשטיין בפעמיים באגרות משה, גם בחלק הראשון של יורה דעה וגם בחלק השלישי של יורה דעה, הוא אומר שאם קרה מצב שהם לא נקברו אחד ליד השני, והשאלה היא האם מותר לפנות מקבר לקבר, אז ידוע שמפנים מקבר לקבר אבותיו, שזה ההלכה בשולחן ערוך, אבל הוא אומר אפילו אם זה לא קבר אבותיו אלא כדי שיהיה ביחד עם אשתו או אישה שתהיה ביחד עם בעלה, מפנים. זאת אומרת, הוא מתיר את זה על פי ההלכה שזה מותר. מה הכוונה ביחד? באותו בית עלמין, באותו עיר, באותו חלקה? זה נאמר אחד ליד השני. בפשט זה נאמר אחד ליד השני. אצלו, זה הלשון. אצלו, זה אצלו, ממש אצלו. עוד רגע אני אדבר על קומות. עכשיו, בנוגע למצב שאישה התאלמנה והתחתנה פעם שנייה, ליד איזה בעל יקברו אותה? אני יודע שהשאלות האלה, אני חיכיתי לפרשת חיי שרה, כי שרה אמנו נפטרה. אבל השאלות האלה, כמה שזה נראה לכם, וזה השאלות שרצות, כאילו, זה השאלות שאנשים שואלים.
האם אישה נקברת ליד הבעל הראשון או הבעל השני, יש דעות לכל הכיוונים, כמו בהרבה תחומים בעם היהודי. אבל למעשה המנהג בפועל, כמו השיטה שאומרת שהיא נקברת ליד הבעל שהיה לה ממנה ילדים, ואם היה לו גם מהבעל הראשון וגם מהבעל השני, אז ליד הבעל הראשון. זה, בוא נאמר שככה מקובל להגיד, אבל יש דעות גם כן אחרות. השאלה היא, מה מקובל לעשות? ככה מקובל לעשות. לא שזה אסור לעשות אחרת, אבל ככה מקובל לעשות. לאט לאט אני אשמע, מה? בזה דווקא... אתה מכיר שזה לא ככה? לא, אני מכיר שאני שמעתי את זה מהמנהל שלי, שאני מאמין שיש לו אסמך. ידע, כן. שברגע שאישה שבעלה נפטר, ועכשיו התחתנה פעם שנייה, היא לא יכולה לקבר ליד הבעל הראשון. כן, זו דעה אחת. אבל יש הרבה מאוד מהפוסקים שאומרים שזה אפשרי, ואני אומר לך, ניטה גבריאל מביא שהמנהג היה שכן, שליד הבעל הראשון. זה פשוט דעות שונות. יש כמה דעות, יש שלוש דעות. לא, זה לא אסור. יש דעה שאומרת שהיא תהיה ליד הבעל הראשון, יש דעה שאומרת שתהיה ליד הבעל השני, יש דעה שאומרת שאם יש לה ילדים תהיה ליד הבעל הראשון, יש דעה שאומרת שאם יש לה ילדים מהשני שתהיה ליד השני, ויש דעה שאומרת שאם הנישואים היפים שלה היו הנישואים השניים, אז תהיה ליד הבעל השני. ויש דעה שאומרת ויש דעה שאומרת שזה תמיד הבעל הראשון. זה דעות שונות. יש שאלות ותשובות מפורסם של הדברי ומלכיאל שהוא מסביר למה היו מקומות שלא היו קוברים, אתם יכולים לראות את זה בבתי אלמין, שלא היו קוברים בעל ואישה אחד ליד השני. לא עושים שורה גברים, שורה נשים, לא עושים אחד ליד השני. ככה זה היה בהתחלה, כן. שהיה מקום, אז הוא אומר שזה מפני שיש פעמים שזוגות מתחתנים פעם שנייה, וזה עושה כאילו בלשון שלו ולזה, באשר הרבה אנשים יש להם זיווג שני, ואם יקברו מציין בזיווגם הראשון, יהיה צער לאלמנתו זיווג השני, שכאילו הבעלה קבור עם אשתו הראשונה. אז בזה הוא מסביר את מנהג ישראל בכמה קהילות שלא קוברים בעל אצל אשתו, בניגוד למה שכתוב בזוהר ובניגוד למה שכתוב בספר מעבר יבוק. אבל דברי הדברי מלכיאל נאמרו רק כלימוד זכות. המנהג, כמו שאומרים, כמו שמקובל היה, זה שכן בעל ואשתו נקברים ביחד, ובאותו מקום שככה עושים, אז אין עם זה בעיה הלכתית כלל ועיקר. אז זה אנחנו מסכמים. אדם שיש לו ילדים מאשתו, אלמן שיש לו ילדים מאשתו הראשונה, הוא מתחתן פעם שנייה, בוא נגיד כשאין ילדים פעם השנייה, זה די ברור שהוא יכול להתחתן עם הראשונה. וזה שהאישה השנייה אולי יהיה לה צער, היא יודעת, הרי היא מתחתנת עם בן אדם שיש לו משפחה שלמה, היא יודעת, היא מודעת לה, איך אומרים, למורכבות שלה, של העניין. זה לכאורה לא סיבה להגיד שהדבר הזה הוא אסור, ובהחלט יכול להיקבר ליד אשתו הראשונה. הרב שנייה, אני רוצה להבין את המשפט הראשון של המעבר יבוק, מה זאת אומרת? תאימו. זה כמו שלפני שהנשמות ירדו, אז כתוב שבזוהר כתוב שהם היו נשמה אחת, ורק נחלקו והלך פה וכזה. אז איפה המקום של הנשמות? יש מקום של הנשמות שהם לפני שהם חזרו, כשהם חזרו הם נפרדים. לפני שהם חזרו, הם רק התחילו, הם היו אחד שהתחלק. זה מאחורי הפרגון. שאלה קטנה. את כוס מים. כן. אם יש לבן אדם, שאישה שהיא משורש נשמתו, היא הזיבו והראשון, אבל הקלחתם. אתה מתכוון מבחינת זה שהיא דברנית? יותר משור, לא עושה לך חתמה יותר מדי למעלה. אז מה, עדיין עדיף אותה מאשר יש כאלה שאומרים שאם מאוד מאוד מוצלח היה הזיווג השני, אז זה מוכרח שזה הזיווג הראשון שלו. אבל השאלה היא, האם יש לו ילדים מהראשונה או השנייה? מי שיש לו ממנה ילדים, היא העיקר. זאת אומרת, זה חתם סופר כותב. מה זאת אומרת, העיקר? זה המזל כי הזיווג ראשון? ככה כותב חתם סופר, כן. לא, אבל נגיד שאני יודע שהיא עשית שלך, אבל היא לא תעשה לו נחלה. טוב, איך אומרים, שבבית דין של מעלה אני מציע שכשהוא יושב לומד רשב"א, הוא יגיד לה שתחכה בחוץ, והיא תדבר, מסתם היא תמצא עוד כמה שהבעלים שלהם שלחו אותם בחוץ, ויהיה לה, איך אומרים, קייטנה בחוץ. טוב.
עוד, אנחנו כמה מילים. כן, כי אני עשיתי, אני תליתי אותו על הזה במקום ביד. אוקיי. ברשותכם, בכל אופן, אני עוד מילה או שתיים, נעבור אחר כך לחתונות, אבל כל הזה, כי גם יצחק אבינו נתחתן בפרשה הזאת. אבל קודם בנושא של הפטירה, שזה היה דבר קודם, וזה גם כן הביא לפטירה של שרה בגשמיות. אדם שנפטר בבית, יש הלכה בשולחן ערוך שצריכים לשפוך את המים. לשפוך מים איפה שנמצא איפה שהתז כותב שלוש בתים. איזה מים? המים שנמצאים בבית צריך לשפוך. איזה מים? הנדלה. אני אסביר. אז המים של הבית של המת, זה קודם כל הולך על איזה בית קודם כל. אחר כך נדבר על איזה מים, אבל איזה בית? הבית איפה שהמת בעצמו נפטר, הבית שמימינו והבית שמשמאלו, ובלבד שלא עברה שם דרך שמגיעה לדרך רשות הרבים. זאת אומרת שאין שם איזשהו שביל בין הבתים, אלא זה רצף, רצף של בניינים, ללא איזה שביל שמעביר לדרך רשות הרבים. כן. עכשיו, אלה שנמצאים למעלה, קומה עליונה, אלה שנמצאים למטה, הם לא בכלל. זה נאמר בימין ובשמאל. אבל דירה מלמעלה, דירה מלמטה, זה כותב גשר החיים, זה לא נאמר לגבי זה. עכשיו השאלה היא איזה מים. אז אני אספתי כאילו מה שכתבו זה הפוסקים מסביב. זה נאמר על מים שמיועדים לשתייה. אבל זה לא נאמר על מים שיש להם איזושהי תערובת מסוימת. למשל, אפילו מי סודה זה לא בכלל. מי סודה לא בכלל. קוביות קרח זה כבר לא מים, זה לא בכלל. התה, קפה, משקאות חריפים. מים שמבושלים מרק שבתוך האוכל וכיוצא בזה, הם לא בכלל. בקבוק מי עדן שהיה, כמו שאומרים, סגור, גם כן, זה לא בכלל. עכשיו, למה כל זה? כי אומרים... מה כן? אז מה כן? הנה, כוס מים כזאת שהייתה על השולחן, או קנקן, בקבוק, פתוח, שופכים את המים שבמקרר. כן, אלא אם כן זה סגורים, כמו שאומרים, הרמטי. זאת אומרת, לא שהתחילו לשתות אותם. מהמפעל. יינות וכאלה, לא. אז אוכל, כמו שאמרתי, מבושל, לא. פטל וכל אלה, לא. בירה, אלה, לא. אז זה רק מים כמו שהם. יש ברזל בפנים, זה לא עוזר לתקופה, לא ראיתי בשום מקום שכתבו את זה. כנראה שזה שני סוגים של טומאות. מה ההבדל? אני מיד אסביר, כן. סליחה, אני אומר שבמשל... לכל יום שהכל יום דבור. אומן, שיהיה רבוע שלמה. עכשיו אני אומר שאני מחפש, תכתוב מה, יש דברים שאתה לא מחפש דרך מכונה, דרך ידני. אתה תביא אותו, משהו, אתה מסתובב, ואתה צריך לשפוך את המים של... לא, שזה לא מים לשתייה, זה מים לכביסה. הפוסקים כתבו מים שהם לרפואה, הם גם כן לא בכלל. בשולחן ערוך הלשון הוא, בסימן שלמתת בסעיף A, מים שהם שאובים. נמצא לפי זה שאם יש באותו קומה מקווה או משהו כזה, גם כן לא בכלל. זה רק מים נקיים לשתייה פתוחים. אבל כבר אין תואר כפיסה שאתה... לא, לא. למשל, גילה, במקרה, אני ראיתי במקרה מישהו, לא סרגיל שבגילו היא חפשה את הדברים שלה אישית, למה היא לא מכניסה במכון הכפיסה, מפני שאסור ביחדית שלה זה. אז היא חפשה את זה בקערה, והיא לקחה את זה מעבר לגדר, לא זרחה לרחוב, זאת אומרת לדרך, אז זה בדיוק על הדקה של הגדר. זה מתקבל? וזה היה מת שמה? זה קשור למת? היא עשתה זה... לא, שתילים, הנער, גדר כזה... אין איסור. על פטירה, זה רק בן אדם שנפטר, שצריכים לשפוך מים. רק מישהו בבית. ובגדר בחוץ. אבא, רק מי שנפטר בבית, המים שם אסור. לא סתם מים. מים שחיפשה את הדברים שלה. לא, הוא מתכוון לאישה נידה. שזה, אבל... אני אומר...
אבל עוד פעם, כל העניין הזה של מים, של אישה נידה, שזה זה, זה היה כל מיני מסורות של עדות מסוימות, אבל זה לא היה דבר הלכתי, זה מפריעת ההלכה, אם זה בעיה כלל ועיקר. טוב, עכשיו, בנוגע למת בשבת. בשבת כתוב איך אומרים, הסיטרא אחרא הזה לא עובד, לכן מת בשבת, אפילו במוצאי שבת לא צריכים לשפוך את המים. מה הסיבה? המת גוי? אומן. ברכי יוסף מביא שמן הראוי להחמיר גם במת גוי. מה הסיבה לכל זה? אומרים, מלאך המוות, הוא בא עם החרב שלו, והוא משפשף אותה, טובל אותה, מנקה אותה, וזה יכול חלילה להזיק, כי הוא משתמש במים שנמצאים גלויים. מים חמים רותחים? לא ראיתי הבדל של מים חמים לא חמים, השאלה אם יש בהם תוספת או לא. אני רוצה להעיר את תשומת לבכם לפסוק בספר התהילים, פרק ל"ב, פסוק ו', שראיתי שמסבירים, על זאת יתפלל כל חסיד אליך לעת מצוא, רק לשטף מים רבים אליו לא יגיעו. אז יש מפרשים את המילים, לשטף מים רבים אליו לא יגיעו, שזה מכוון למים האלה שהשטן שטף בהם את חרבו, שהם עלולים חלילה להזיק. עכשיו, בעיה נוספת שהיא בעיה שהיא מצויה, זאת אומרת, יכולה לקרות. על פי הלכה, אדם שרחמנא ליצלן יושב שבעה, לא יכול לפתוח את העסק שלו, העסק שלו סגור. ואם זה עסק של שותפים, אז גם כן, אומר החתם סופר, צריך להיות סגור, העסק לא פתוח שבוע ימים. אבל אתם יודעים, היום, שבוע ימים שהעסק סגור, אתה מפסיד גם כסף, גם קליינטים לעתיד, והאנשים היום בכלל, כל הנושא של האבלות, כיוון שהם כבר מרגישים שהם רואים את אור הגאולה, אז קשה להם כל הנושאים האלה של אבלות, זה מעייף להם את הנפש, והנפש בלב הכי חלשה, אז קשה להם עם זה. אז יותר ויותר יש נטייה של ההלכה כדברי המקל באבל. אז החתם סופר אמנם מחמיר, אבל יש הרבה פוסקים נוספים. יש שאלות ותשובות, תשובה מהאהבה. הכתב סופר, הבן של החתם סופר בעצמו טוען שרוב הפוסקים חלקו על אבא, ולכן המנהג להקל. מה להקל? שלכתחילה, עוד לפני שהבן אדם נפטר, שאתה מרגיש שזה הולך לקרות, הוא מקנה את החנות שלו, את הזה שלו, למישהו אחר, לשותף, לעובד, והוא יפעיל את החנות כל השבוע ימים. אם הבן אדם לא הספיק לעשות את זה לפני הפטירה, אז מותר על פי הלכה לעשות את זה גם אחרי הפטירה, לפני הקבורה, שעדיין לא אוכל עליו הלכות אבלות. ואחרי הקבורה זה כבר אין נצא ואין תבונה נגד השם. אם הוא לא מוצא מישהו נאמן עליו להקנות לו, בנו הגדול גם יכול להקנות לו. אבל אשתו לא, משום שאשתו כגופו, ואי אפשר שהיא תשמש, כמו שאומרים, מישהו שהוא מקנה לה, משום שהיא והוא צריכים להיות אותו דבר בעניין זה. ואם זה מקולת? כן, מקולת, זה, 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 זה יקנה למישהו שיפעיל אותו. כן, ימכור לחם לאנשים, אנחנו... נכון, אין ברירה, אז יקנה את זה למישהו אחר, כן? זה ההצעה שאני נותן, כן? עוד נקודה שגם כן שמתי לב, בנוגע לדיני הקריאה, קודם כל הלכה פסוקה היא, שיש הבדל בין שקוראים על אב ואם לבין שקוראים על שאר קרובים. על אב ואם קוראים בצד ימין, בצד שמאל. על שאר קרובים קוראים בצד ימין. עוד הבדל שמופיע בשולחן ערוך, שעל שאר קרובים אפשר לקרוא בסכין. על אב ואם ועל שאר קרובים, אני כבר התבלבלתי, על שאר קרובים אפשר לקרוא בסכין. על אב ואם צריך לקרוא ביד. למעשה מה שנהוג זה שמתחילים עם הסכין ונותנים לו לקרוא. אבל אני אגיד לכם, בבגדים שיש היום, לא חולצה דקה, אבל חליפה וכאלה, קשה מאוד שבן אדם יצליח לקרוע בידיים, הוא צריך להיות שמשון הגיבור כדי שיוכל לקרוע בידיים. אז יש, ראיתי שעוזרים לו החברה קדישה גם כן עם הסכין. דבר מעניין שאני הבחנתי שב... אשכנזים מחמירים לקרוע שני בגדים. גם חולצה וגם חליפה. וגם אם זה מדובר על ילד, זה בחורף, אז הם יקראו גם סוודר וגם חולצה. עד כדי כך. ספרדים רק חולצה.
עכשיו... פשוט להשיג אלה את ליבו, ממש? כן. עכשיו, בסיפור של ההסתלקות של הרבנית, שהיה מסופר שהרב השתדל לקרוא בעצמו, והוא קרא הרבה בעצמו, עד שאמרו לו, די, די, כאילו. אז זה כבר לא, לא יודע, לא מעיקר הדין, שעל אישה הרי מספיק שסתימה סכין, לא חייבים לקרוא בעצמו, הוא קרא בעצמו. אולי זה היה מצד אבלות יתרה, הרי יוצא בזה. עוד דבר שהוא מאוד נשאל, האם מותר להשעות את הקבורה? כל הזמן יש אנשים, יש איזושהי מישהו מחוץ לארץ, יבוא, לא יבוא, איזה קרוב, איזה קרובה, איזה עניין. אז בשולחן ערוך כתוב על הקרובים, בשולחן ערוך בסימן שנ"ז, סעיף א' ותז שם, אם זה בנים או קרובים, בנים, בנות או קרובים, אפשר להשעות, זה לא חובה להשעות, אבל אפשר להשעות. אבל אם זה חברים, אומר הרב אוזנר, עזוב את החברים, עזוב אותם, אין לדבר סוף, זה לא ה... זה... אתה אף פעם לא יכול לדעת, חברים אמת, לא אמת, קרובים זה אמת. ממתינים לבן יחיד. לא, השאלה, הוא יכול להגיד למחול ו... בטח שהוא יכול למחול, אני אגיד לך האמת, האמת היא שבשביל... אני אמרתי שחייבים לחכות לו כי הוא היחיד שאומר קדיש. מה, אני אמנו מישהו אחר שיגיד קדיש, הרי בהרייץ היה בן יחיד, וככל הידוע, הוא לא היה בלוויה של אמא שלו. הוא היה בשיקגו, וקברו אותה בניו יורק, אמא שלו, בהתחלה. אני חושב שהרבי כבר היה שם באותו זמן, אבל הוא היה, לא חיכו לו. עשו את הלוויה. יש עניין לקבור את הנפטר כמה שיותר מהר. ואם קרובים אותו בסמיכות של 6 שעות, זה הרבה יותר טוב בשביל הנשמה שלו. אלא שהשאלה היא מה מותר ומה אסור. אז התשובה היא שמותר, מותר בשביל קרובים, אסור בשביל חברים, אבל כמה שיותר מהר מבחינתו זה היה עדיף. תלמיד חכם, אז כתבו הפוסקים, מביא את זה גם החידה, גם הרדווז, יבואו ציבור גדול ללוות אותו, אז אפשר, אפשר. וכתוב ברמב"ם, אני זוכר שאם הוא קובע מהר את הוריו זה גנאי. יש איזו שורה כזאת, אני... שאלה עד כמה הוא מקווה. זהו, ברור, אבל השאלה, מה זה, אם שלא יהיה כאילו, יגידו, הוא רוצה פשוט ירושה, טריק טק. בטח, כן, אבל כמו שאומרים לך תחילה, אנחנו לא ממתינים. אם יש אפשרות לעשות את זה בזריזות, עדיף שלא. עוד נקודה שמוזכרת בפוסקים לגבי יום שישי. יום שישי כתוב שמי שנקבר אחרי שעה חמישית, אז אין לו חיבוט הקבר. אז דנו הפוסקים, אדם שנפטר ביום שישי בבוקר, האם אפשר להמתין עד אחרי השעה החמישית, כדי שלא יהיה לו חיבוט הקבר? שעה חמישית זה בערך 10:30, 11. למה זה? שעה חמישית מהבוקר. אבל לא יקברו אותו רגע, עוד קדיש עוד מוכנים, עוד לא פקחו את הבור ו... למה? עוד לא עשו את ה... אחרי הוא אומר לך. לא, אני אומר... אחרי השעה חמישית. לא, אבל לא, שעה חמישית. אחרי. אם לחכות, אבל פה בעניין שלכם אתם עובדים לאט. אני לא רציתי להגיד, אבל לוויה בשעה, כמו שאומרים, 9 בבוקר, זה דבר נדיר. בדרך כלל עושים אותו אחרי צהריים שאנשים נמצאים. ביום שישי... אני נותן שעה, מ-10. מ-10. כי לפני 10 זה לחוץ... רגע, אתה מוכן, אם יודעים, זה מבחינתי, בטח. ואם יבואו אליך אנשים, ואם אנשים יגידו לך שהם רוצים לוויה בשעה 1 בלילה? מתי? לא תיתן להם. אז אני יכול להגיד לך שאצלנו החברה קדישה, אם אתה עומד על זה, הם יעשו לך לוויה ב-1 בלילה. זה לא אני, זה כן, אז הם מראים לך שהם לא מרוצים מהעניין, גם אצלנו, אבל אם אתה עומד על שלך, היה כמה לוויות ש... שעשיתי בלילה, בסדר, אבל אני אומר לך, לוויה שהגיעה לבית הלוויות בשעה 1 בלילה. כן, אם אתה מודיע, והם חייבים, כאילו, אם אתה לוחץ עליהם, הם חייבים. מבחינה חוקית הם חייבים. לוויות שקבענו אותם ונמשכו גם עד 12. ודאי. זה נמשך, אבל לא שקבענו אותם ל-12. מיד אני שומע. מה זאת אומרת, מהחוקית הם חייבים? ב-24 שעות תמיד, של בן אדם... לא, לא, לא. ברור שברגע שהטלפון כבר לא עובד, אז הם לא חייבים. אבל הוא תפס אותם לפני הטלפון, לפני שהם סגרו, והוא אומר להם, אני רוצה לוויה בזמן הזה, אז הם צריכים לשתף איתו פעולה.
טוב, אז סגרנו, אדם שנפטר ביום שישי מותר לעשות לו את זה לפני השעה החמישית, כדי שיהיה לו את הזכות הזאת שלא יהיה חיבוט הקבר. אבל אם אדם נפטר... אחרי השעה החמישית, אחרי השעה החמישית. אבל אם הוא נפטר ביום חמישי בלילה, אז לא לדחות את זה ליום... לא יום חמישי בלילה, זה יום שישי. יום חמישי, אם נפטר לפני השקיעה, אז לא לדחות את זה ליום שישי, אחרי השעה החמישית, בשביל העניין הזה. אבל כמו שמוטי אומר, אם הוא תושב כפר סבא, אז הוא יזכה שלא יהיה לו חיבוט הקבר. נגיד את זה ככה יפה, כאילו. אז אף אחד יש לו אחרי השקיעה? כן, זה מה שמופיע. גם הרב עובדיה מביא את זה בספר שלו, זה מיוסד על ה... על השולחן גבוה, זה מיוסד על הר דבז, על שירת כנסת הגדולה ועוד. עכשיו, רחמנא ליצלן, אדם שהיה צריך לעשות איזשהו ניתוח, והניתוח צריך להוריד לו איזה עבר, רחמנא ליצלן. אז מה לעשות עם העבר הזה? אז יש דעות לכאן ולכאן. אבל אתם שואלים מה נהוג? נהוג שהוא קונה קבר ושם את העבר שם, משום שאפילו כזית מנאמן צריך קבורה. אז יש אומרים שהסיבה של הקבורה זה כדי למנוע מכהנים שיקבלו טומאה מזה. אבל יש אומרים לא, כן, שיש עניין שכל הגוף ייכנס בקבר ואפילו יהיה בקבר אחד, רק בשעת הדחק, שכבר הבן אדם, יש מצבים כאלה, שהבן אדם כבר נקבר, ואחר כך הוציאו איזשהו עבר מהניתוח, אז קוברים אותו ליד. מה שאצלנו היום, מה שקורה, זה בעצם שהבית רפואה, מביא אלינו, יש לנו איזשהו הסכם איתם, את כל האיברים. פעם בכמה זמן ואתם עושים קבורה. יש לנו בור שאנחנו קוראים שם הפעם. סתם, הם עושים אותו דבר לגבי נפלים, אותו דבר, כן? נפלים, כן. אבל אלו שיש להם קבר שלהם, אז אנחנו משתדלים לשים את זה במקום שלהם, בקבר שלהם, שכן הוא, במקרה שהם... יודעים על כל עבר שהביאו, זה לא ברור בה? לא, יש עליו זה, פתק, בטח. אוקיי. אז זה מה שמבקש, שקרטוט לו, הוא מבקש, תשימו את זה בצד, אני אדאג לזה לקבורה, ואז הוא פונה אלינו, לוקחים את זה לפי הסימון, שמים בקבר שם. אוקיי. עוד נקודה אחת אחרונה בענייני קברות, חפירת הקבר, כתבו הפוסקים שצריך להשתדל לעשות על ידי יהודי, חפירת הקבר, והקבורה, ספר חסידים כותב שלא לתת לגוי להסתכל על המת כשהוא בתוך הקבר. למעשה, בלוויות בחוץ לארץ יש לך משטרה, יש לך זה, יש לך זה. לפעמים צריך להיזהר שלא ייווצר מצב שגוי רואה את הגופה בפנים לפי מה שכותב ספר חסידים. נסיים בנקודה אחת, אני זוכר שאתם הסגרתם אותה, אני חושב שבוע שעבר, אני חושב שיצאתי מפה בשיעור והאוזניים שלי ככה קלטו, שדיברו על הקבורה של צהל ועל הארונות של צהל, כן? היה מישהו שדיבר על זה. בחוץ לארץ יש חוק שאומר שצריכים לקבור תמיד בארון, זה משרד הבריאות של חוץ לארץ, ארצות הברית, וכתוצאה מהחוק הזה, היהודים תמיד עוברים על החוק, הם כאילו יש ארון, אבל ברגע האחרון זה או שהם משחררים את החלק התחתית של הארון ואז המת מונח על הקרקע ומתקיים בפסוק כי עפר אתה ולעפר תשוב, או שהם עושים חורים, צריך להיות לכתחילה גודל של מוציא רימון, זה כמו קוטר של 8 סמטים, עיגול, זה לכתחילה, וככה מניחים את הארון על הקרקע. בלוויה של הרבנית חנה היו הרבה מאוד דחיפות והיה הרבה מאוד משטרה, ולפני הקבורה היה שהרבי מחכה, לא, כמו שאומרים, לא מורידים את הגוף לקבר, ועובר דקה ועוד דקה ואנשים לא מבינים מה העניין, והרבי כמו והרבי ככה, אני חושב שזה לקח שעה אפילו, ככה, זמן ארוך. אולי לא שעה, אבל זמן ארוך. היה שם יהודי אחד, שקראו אותו הרב אברהם פרשן. רואים, בישיבה בלוד, אז הם ייחדו את, ה,
את האולם של הישיבה לזכר, לזכר נשמתו, או לאחד הבניינים של, של הפנימיה, עזר. ולמה הם, למה הוא, הוא היה יהודי מקנדה? היו אנשים כאלה שהיו מאוד מאוד חמים ליהדות, אבל היה להם אופי שהם גם מאוד מעשיים וחבר'ה מנים. והוא היה אחד מהם, הוא היה סוג כזה, הוא התחבר לרבי מאוד. אני חושב אפילו שהייתי בלוויה שלו לפני, לא יודע, 20-30 שנה. והוא קלט שמה שמפריע לרבי זה שמסתובבים שם שוטרים, והם יראו ש, שמורידים את, את הגופה. הוא ידע את ההלכה, אבל הוא היה מספיק, כמו שנקרא, עם, עם ערנות להבין שאי אפשר להשאיר את המצב שהגויים נמצאים פה. אז הוא נתן צעקה שכל השוטרים שנמצאים, הוא רוצה להודות להם בשם, אני יודע, משהו. הוא נתן לכל אחד שטר של 100 דולר. הוא היה יד הגביר רק שיזוזו, ובאותו זמן שהוא לקח אותם, טק, סגרו את הקבר. ואחר כך הרבי, איך אומרים, התלונן על זה, הוא אומר, מכל האנשים מסביב, רק אחד. עם הראש פתוח, שהבין, שהבין עניין. לפעמים צריך להיות מבין עניין. טוב. כן, אבל אנשים בדרך כלל לא לומדים את ההלכות. בסדר, יש רבנים שם שהיו... היו אנשי חברי קדישה, היו הרבה, הוא לא היה, הוא בכלל היה קנדי במקור שלו, הוא בכלל לא היה אמריקאי. והוא בא רק זה, ויש אנשים שהם מקומיים, והם חיים את הנושא כל הזמן, והם יושנים. איך אומרים? לכל אדם יש את הזכות שלו, מה הוא עושה ואיזה מצווה הוא עושה. אז לפעמים זה יכול לראות לך, אבל זה נפל עליו דווקא, זה זכות. עכשיו אני רוצה לעבור לנושא של שמחות. פרשת השבוע יש קבורה הרבה פעמים, אבל יש גם שמחות. שידוך הראשון. שידוך הראשון. אני רוצה לעורר את תשומת לב החכמים היושבים פה, דווקא בגלל שאתם... יהודים שדבוקים במשנתו של הרמב״ם, וזה גם הלכה בשולחן ערוך. יש לדעת הרמב״ם, וככה פוסק השולחן ערוך, שמביא השולחן ערוך דעה, מובד בשולחן ערוך דעה, בסימן נון ה' באבן העזר סעיף א', הרמב״ם זה בהלכות אישות, פרק י' הלכה א', שהחופה זה החדר ייחוד. הרי יש, יש צריך לעשות חופה, מכניסה לחופה. מה זה החופה? יש דעות בראשונים. יש אומרים, החופה זה שאתה מעמיד את הכלונסאות האלה, ובזה אתה מכניס אותה לחופה. זה הניסויים. ויש אומרים שהניסויים, שזה ההכנסה לחופה, מה זה? מכניס אותה לחדר ייחוד. והרמב״ם פוסק שבלי חדר ייחוד, לא חלו הניסויים. עכשיו, כשאתה עשית ברכות, הברכות מה היו? יש ברכות אירוסין, ברכת אירוסין, אשר אסר לנו את זה, ואחר כך יש לך ברכת, ברכות נישואין, שזה השבע ברכות שעושים. והברכות האלה הם על מה? הם על הנישואין. אז לאותם הדעות שאומרות שהנישואין זה החופה, שמעמדים את הארבע כלונסאות. אז יופי, הנה, פה זה החופה, ומברכים עכשיו, והכל בסדר. אבל לדעת הרמב״ם, והשולחן ערוך מביא אותו להלכה, שזה צריך להיות חדר נוסף. אז השאלה היא, איך אתה עושה הפסק בין ברכה לבין העשייה? עכשיו, אם אנחנו נלך לפי השיטה של הרמב״ם, שטוען ש, שהברכה הזאת היא ברכת השבח, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא. תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שבח לקדוש ברוך הוא, תודה. מה קורה בן אדם שעשה שירותים, עשה צרכיו, ואחר כך הוא צריך לברך אשר יצא, והוא שכח שעה עברה, והוא לא בירך, עכשיו הוא נזכר. האם הוא לא יברך אשר יצר? בטח שיברך. אדם שלא בירך ברכת הגומל, שכח. אחר כך נזכר, יברך אחר כך. בשירותים, אני אומר שאם הוא כבר עשה שירותים וברך אשר יצר על השירותים השני, אז הוא לא חוזר לשירותים הראשון. זה בסדר. על דרך אגב, יש כאלה פוסקים שלא, אבל למעשה, יש כאלה שאומרים שאדם שחזר בתשובה צריך להשלים את כל הפעמים שלא עשה עד היום אשר יצא. הם לומדים את זה מהריטב"א, אבל הם לא למדו את הריטב"א נכון. אבל זה לא נוגע להלכה עכשיו. אני מדבר כעת על ברכת, לאותם השיטות שאומרות אשר יצא, זה עד השירותים, עשית השירותים, יצאת, הוצאת את שתי הבחינות. מה יהיה הדין כאשר אתה מדבר, אם זה ברכת שבח, אז אין בעיה, אתה משבח את הקדוש ברוך הוא שהתחתנת,
ואתה דחית את ה, איך אומרים, את הכניסה, בסדר, בקד שבח, אני יכול להבין את זה, היא יכולה להיות מרוחקת. אבל הבית יוסף חולק על הרמב״ם, והוא סובר שברכת הנישואים זה ברכת המצווה. ברכת המצווה, אז הפירוש הוא שעשית את המצווה, והלכת עובר לעשייתן, לקיים את המצווה, הדלקת נר, חנוכה, ברכת על, הלולב, קבעת את המזוזה, זה ברכת המצווה, זה צריך להיות בסמיכות. אז איך פתאום אתה יכול לעשות מרחק כזה בין לבין? אז לכן אני רוצה לעורר, מה קורה בחתונות של אלה שעושים חדר איחוד? אלה שלא עושים חדר איחוד מיד, בסדר, אז הם בכלל סוברים שהחופה זה ארבע כלונסאות, הכל היה פה. איך אומרים? הם הולכים לפי השיטות האלה. אבל אלה שאומרים שצריך חדר איחוד, והם חוששים לחדר איחוד לכתחילה על כל פנים, אז היה צריך להיות שהם מברכים את השבע ברכות, והם נכנסים לחדר איחוד באופן ישיר, ולא מתעכבים. אבל הכניסאות קשה, אבל נכנסת הכניסאות לפני הברכה. לא משנה, אבל אתה יכול להגיד שזה... זה אומר על עשייתן, זה אחר עשייתן. אבל זה עדיין הוא בפנים, אתה לא יכול להגיד שלא עשה את זה, כן? אז לענייננו, כבר שאלו את השאלה הזאת כמה. זה לא שאלה שאני עכשיו ממציא אותה. יש ספר שנקרא דרישת ארי. אני לא מכיר את המחבר, אבל הביאו אותו באוצר הפוסקים. לאבן העזר הביאו אותו. המקנה... שזה אחד חסידי בכלל, הרב פנחס מקורץ, אם אני לא טועה, בעל המקנה. אז הוא גם כן מביא את זה. עוד יותר, אפילו הפתחי תשובה במקום מביא את זה. שיש פה בעיה, צריך לחבר בין החדר איחוד לזה. אז מה, ברגע שעושים למשל חופה בכפר חב"ד, יש כאלה שעושים את החופה ב-770, ואחר כך הולכים לאולם, לא רק הולכים, נוסעים לאולם. אם האולם נמצא בכפר חב"ד ב' או שהאולם נמצא בכפר חב"ד א', אבל זה מרחק. מה שצריך ללמד את החתן והכלה לכאורה בכל המקרים האלה, אתם לא מדברים דברים שהם לא מענייני הנישואים. אז צריך להיות לדבר רק דברים. כי יש שם מסע, אני מסיים חופה ואני צריך לחכות 10 דקות לחיבוקים והנשיקות והזה וזה וזה, עד שאני מצליח למשות אותם לחדר איחוד. זה תהליך. וזה לא היה צריך להיות ככה, אם אתם שואלים מבחינה מהודרת, כמו שכתבו הפוסקים, זה היה צריך להיות מחדר איחוד, יש מיד לוקחים אותם, מחופה ישירות לחדר איחוד בלי הפסקה. אבל, איך אומרים, מה, תיקח את השמחה של, איך אומרים, חתן וכלה שעושים? לא, לקח את השמחה, אבל לפחות אפשר ללמד את החתן ואת הכלה לפני, אתם נשיקות, חיבוקים בסדר, אבל דיבורים... מיותרים שלא שייכים לעצם המצווה, לא לקיים. כי לפעמים אתה פוגש חבר, וואו, הגעת, איך עברה הטיסה? זה כבר לא שייך ישירות לזה. וכיוצא בזה. רק דברים שהם שייכים ישירות לזה. איפה הזה, איפה הזה, איפה הולכים, איפה החדר איחוד, זה דברים שהם ישירים, וגם זה לא לכתחילה, אבל בסדר, יש על מה לסמוך. הלכה נוספת... געגעתי אליי. לא הבנתי. כן. זה לא נוגע. יש לך מספיק אחר כך, כל החיים נגיד את זה. כן, כן. אז זה בתוך החדר איחוד שיעשה, הכל טוב. הפסק, הפסק. בוא נעשה עכשיו הצגה, איך נראית חתונה של מחמירים. הוא שובר את הכוס. מה זה טוב? נו, הו, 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 נו. בוא נגיד את המזון. מהר, מהר, לשם. טוב, אז איך אומרים, בשביל ההצגה זה באמת מצחיק, אבל יש בזה עניין. לא, זה חלק מה... זה חלק מהעניין. אבל... לשבור בחדר. אבל שישבור את זה לא על ראש של מישהו אחר. אבל לענייננו, אני רוצה לדבר על עוד מילה של חתונה. האם מותר לעזור לגויים להשתדך? האם מותר לעזור? יש לך איזה עובד ויש לך איזה עובדת, ואתה רוצה להציע להם, אולי הם התחתנו, הם יכולים להתאים. אתה רוצה לתת להם? שניהם גויים. שניהם גויים. אחד הדברים המעניינים מאוד מאוד, אני רוצה להביא את הדעות השונות סביב הנושא הזה, משום שזה נוגע להרבה אנשים שגרים בחוץ לארץ ועובדים עם הרבה. בשאלות ותשובות חוות יאיר, בסימן קפ"ה, הוא כותב שיש בידו קבלה מפי גדולים וזקנים, שמי שמתעסק בשדכנות של גויים לא יצא נקי מזרע שמקדיח תבשילו.
כאילו, אתה עוזר לגויים להתחתן? אתה עוזר לגויים להתחתן? אתה מביא עוד גויים לעולם? מה אתה עושה? מה המקור, כאילו? מה המקור לזה שכאילו כל כך הוא יוצא חומרה? משום שלהלכה כתוב שאסור לילד גויה, משום שמיילד בן לעבודה זרה, אסור לילד נוכרית. ולמה היום אנחנו מיילדים את כולם? מפני שזה פיקוח נפש. כי אם אתה תגיד שאתה לא מיילד גויים, אז יהיה סכנת נפשות. אבל בנידון דידן, שלא תציע שידוך יהיה איזושהי סכנת נפשות, שום סכנת נפשות לא תהיה. ולכן לכאורה זה דבר שהוא מותר. היה לכאורה אפשר להביא ראיה לדבריו של החוות יאיר. ראיה. כתוב בגמרא, אתם קוראים אדם ואין הם קוראים אדם. גמרא במסכת יבמות בדף סמך א'. אתם זה אתם, זה העם היהודי, אתם קוראים אדם והם אינם קוראים אדם. וכתוב לגבי המצוות פרו ורבו, לא טוב היות האדם לבדו. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, ככה לעשות מה שנקרא קידוש לפורים, ולהגיד שהאדם, דווקא יהודי, לא טוב שיהיה לבדו, אבל הגוי, חורים, זה טוב שיהיה לבדו, יכול להיות לבדו, אתה לא צריך לחתן אותם. אבל תוספות במקום אומר שמה שכתוב פה, אתם קוראים אדם ואין הם קוראים אדם, יש שתי בחינות באדם, ובעניינים הגשמיים, באמת משתמשים באדם, גם בלשון המושאל, לגוי, ולכן מכאן אין שום ראיה לשום דבר. דבר מופלא, כותב הבית יוסף בבדק הבית. בבדק הבית זה שאחרי שמרן כתב את כל הבית יוסף. אז הוא עבר עוד הפעם והוא כתב הגאות. הגאות בדק הבית. יש מחלוקת האם הגאות בדק הבית היו לפני שהוא סיכם לשולחן ערוך, או שהגאות בדק הבית הם אחרי והם המשנה האחרונה שלו. כי לפעמים יש סתירות בין מה שכתוב בבדק הבית לשולחן ערוך. אבל בנוגע לבית יוסף עצמו, זה בוודאי שהבדק הבית נכתב אחרי הבית יוסף. ושם הבית יוסף בסימן קופנון דלת ביורי דעה, מביא בשם הרשב"א, שמותר לילד נוכרית. אף על פי שבמשנה בעבודה זרה כתוב שאסור, כותב הרשב"א מותר לילד נוכרית, והוא מביא שני טעמים. או בגלל איבה, שאמרתי קודם, פני שהם ישנאו אותנו, או מפני, הוא מביא דעת הרמב"ן, או מפני שהם מקבלים על זה כסף. וזה דבר מעניין, שזה דומה קצת להלכה של ברית מילה. ברית מילה כתוב גם כן שאסור לעשות ברית מילה לגויים. זה ההלכה פסוקה. אבל השח מביא שאם אתה מקבל על זה כסף ואתה עושה בשביל הכסף, אתה יכול למול גויים. אז פה, הרבה של הכסף זה מותר. זאת אומרת, מקום הפסד, אפילו מניעת רווח, מותר. הכסף משנה על עבודה זרה, הוא מתיר לרפא את הגויים שאינם עובדים עבודה זרה בפועל. לדבריו, אין לך בעיה לרפות ערבים. וגם, אם זה גוי לא נוצרי, זה גם כן מותר לך לרפות אותו. זה הכסף משנה אומר. מביא אותו הבית יהודה, מביא אותו המור וקציה, מביא אותו השואל ומשיב. אבל השח ביורה דעה לא סומך על הדעה הזאת, הוא אומר, לא יכול להיות שאתה תתיר רק בגלל שהגוי הזה הוא לא עובד עבודה זרה. צריך להיות שני דברים. גם שהוא לא עובד עבודה זרה, וגם שהוא משלם לך כסף. עכשיו, להוציא כסף השידוך של גויים, אין להם את המודעות הזאת. מה? אתה תגיד להם שאתה תציע להם שידוך אם הם ישלמו לך? אבל אם תצליח, אז לכאורה זה יהיה לך פתרון. אז עד כאן אני עבדתי לפי השיטה שאומרת שזה אסור. לעומת החוות יאיר, יש שאלות ותשובות של המערי אסד, והוא אומר, מה זאת אומרת? לא ל... אסד. זה הונגרי, הונגרי. זה אריה. אוקיי. אוקיי, אז הוא, שאלות ותשובות יהודה יעלה, והוא טוען, הוא אומר, לא לתוהו בראה אלא לשבת יצרה, זה קיים גם בגויים. אומר, בטח שאתה יכול לשדך אותם, ולא רק שאתה יכול לשדך אותם, מצווה לשדך אותם. אז פה יש לך דעות כותביות, מותר או אסור. חוות יאיר אומר אסור, מצאנו כל מיני היתרים. יהודה יעלה אומר לא צריך שום היתרים, זה מותר לך תחילה. אז למעשה, אם אתם שואלים, אני לא... יכול להיות. אבל הרב, כתוב במקומות שהקדוש ברוך הוא, גם שמצרים מתו... הוא מאוד כאב, מעשה ידי טובעים ואתם אומרים שירה. כן, אבל
כן, כן, אני מבין, כאילו, יש פה שאלה שהיא, הגישה פה מאוד מוזרה. אבל אם אתם שואלים אותי, אני חיפשתי, עברו הרבה גויים אצל הרבי, ואם מישהו כאילו ישמע וזה, אז יראה או כתוב או מה, אז אני אשמח לשמוע. הרבה גויים קיבלו ברכות מהרבי, זה לא פלא. אבל לא זכור לי, לפחות לזמן שהכנתי את השיעור, לא זכור היה לי אם היה מישהו שביקש ברכה לילדים, הרבי בירך אותו. אני חושב שכן, אבל לא היה לי, כמו שאומרים, ממש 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 ברור. לא פנה גויים. גויים, גויים, שעברו בדולרים וביקשו ברכה לילדים ושהוא בירך אותם. אבל מה שאני כן זוכר בוודאות מסיפורי חסידים, על צדיקים שונים שבירכו. אני זוכר אחד מגדולי הצדיקים, אני לא זוכר כעת את שמו, שבא אליו מישהו, רצה ילדים, איזה נסיך שלא היה לו ילדים. אז הוא אמר, נשא את עיניו למרום, אמר, ריבונו שלם, יש לך כל כך הרבה גויים בעולם, אז יהיה לך עוד אחד. ואני, היום אני מבין כאילו למה הוא התנסח בניסוח הזה, משום שזה לא פשוט. זה לא פשוט, למה אתה דואג שיבוא עוד אחד לעולם? אז הוא אמר את זה בסגנון, ריבונו של עולם, אתה, אם אתה רוצה, שיהיה לך עוד אחד. זה הכל בסגנון כזה שהוא פונה לקדוש ברוך הוא. ובכלל ברכה, אנחנו יודעים, שברכה זה, מה ההבדל בין ברכה לתפילה? שתפילה היא עושה משהו חדש, מורידה אור חדש. ברכה זה המשכה של מה שיש לך. אז זה לא יצירה חדשה. והוא שולח את זה לקדוש ברוך הוא, אם תרצה, תעשה, אם לא תעשה, הוא לא עושה את זה בידיים. אז אני יכול להבין, אולי ברכה זה עוד יותר קל. אז אם אתם שואלים למעשה, יש כאלה שאוסרים מכל מקול, אבל אם אתה מרגיש צורך פה, ואיבה לא תהיה פה, אבל אתה עושה בשביל כסף, והם לא עובדי עבודה זרה, בצירוף השיטה של, איך אומרים, של המארי אסד, שאומר שמותר לכתחילה, אפשר לצרף כל זה ביחד, ולהגיד שאפשר יהיה לחתן אותם. טוב, אז אחרי שאנחנו עברנו את הקבורה, ואחרי שאנחנו עברנו את החתונות, אני רוצה לדבר קצת על רעמים וברקים. כן. רצית משהו להגיד? רציתי להגיד, יש לעניין, באמת זה אני בדבר הזה ממש מטעם. יש כאלה תלנים שהתחתנו, חתן וכלה, ובאו מאיזה למשל, ימי. ואיזה עיר פה בארץ, היא באה פה לארץ, עשו את החופה, הכל, הגיעה מהמונית. אז אמרו, תרדי, אומרת לו, אני לא יורדת. למה אתה לא ירדת? לא, אני רוצה קודם פטשי. מה זה? או, שאני אגיד לך, אני רוצה לראות את ה... כתובה. כן, זה עולה כסף. לא. עכשיו, דבר שני... זה, של הרדיד. על החופה. הם נוהגים לשלם. הרדיד, הרדיד הזה. כן, השני, היא לא ירדה בתסע שלו שחותים כפס לפעמים. אז תגיד, זה לא, זה נקרא, זה מותר לעשות את הדבר הזה? כתוב שחתן דומה למלך ומלכה דומה. חתן דומה למלך וכלה דומה. על זה יש, על זה הלכה. אה? מה קרה שם? אני לא יודע. עשוי פנים עליהם כאילו ישלם לה, ואם לא הסכים, לא הבנתי. כן. לא, גילוי פנים. כאילו מואב, אז הם סיכמו גילוי על סכום, והוא אמר לה, אני אשלם את הסכום הזה, אז הוא כן, נתן משהו, שהוא אמר בסדר, בסדר, בסדר. אה, עכשיו. אבל מה מעניין, שאצל האשכנזים זה היה אצל הצד של החתן. וזה קיים. והם היו עומדים כאילו, ההורים וזה. אלה אתם החדשים שבאים. ואצלהם, זה פשוט המנטליות הייתה שונה. המנטליות הזו באה מהערבים שמשלמים מוהר, אז כאילו הצד של הכלה, הגבר היה נותן יותר. כן, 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 כן. אבל זה באמת, אתה היית על זה. אני רואה שעומד, אני מה שראיתי את זה, אני עמדתי ותנהמתי, אמרתי מה? לא ירדת, לא, אני רוצה לשחות כאבס, אני רוצה שאתה, יעני, שאני אוריד את זה, תמיד שאין כסף. אז זה מצוי, זה מנצוי. אבל אתה רואה, אבל אתה רואה, סבא לי. אתה רואה את זה, היא צודקת. אתה רואה את זה, שתשרת, תשרת. אתה רואה את זה, צודקת. יש על זה, נשמע, אני מנהיתי רב, אני לא עושה את זה, לא יודעת. אתה רואה את זה, חבים, אתה שום, מה אתה רואה את זה? אבל ברוך והיום הקלות כבר קיבלו את כל המתנות לפני, והן לא עושות סקנדלים, אז הכל טוב, הכל בסדר. לא, יש משהו אחר, השם הרי בחרות תכשיטים. אז זה לפני הכל. אז יש אחד שהולכת על תכשיטים. חבל לך על הזמן. אתה יודע, יש, אתה יודע, מדובר פה על... עדינה, צנועה כזאת.
אל תהיו עדינים ולא צנועים. אני אגיד לכם, ברגע שיש חתונה, אז הקדוש ברוך הוא פותח את השערים שלמעלה, וצריך לדעת לנצל, צריך לדעת לנצל. אם כבר נפתחים השערים, אז תיקח את כל מה שנותנים לך, איך אומרים, ואל ת, איך אומרים, אל תפסיד, אל תפסיד, תקנה לעצמך גם כן סירטוק, וגם עוד כמה דברים. איזה יחסית, אתה אומר קטן, כן. על מה, בגלל הזכויות של החיות? לא, מצאו אצלם את החיידק של הקורונה, עכשיו הורגים אותם באלפים. מי, את השואלים? את החורפנים, זה כמו שואה קטן שכזה. ועכשיו מצאו את זה של הקורונה, עכשיו מחסלים אותם. טוב, בסוף כולם הלכו עם כנש וגמרנו. טוב, חברים, אני קצת רעמים וברקים, היה לנו שבוע שעבר, אז בעזרת השם עוד יבואו, אני רוצה כמה הלכות בדיני רעם וברק. מה קורה כשאדם רואה, קודם כל, כלל ראשון, אנשים טועים וחושבים, יש סערה של רעמים וברקים, הם מחכים לרעם החזק, לברק החזק. זה לא נכון. זה לא נכון. בא לפניך מצווה, אל תחמיצנה, עכשיו תברך, מה אתה מחכה לי לרעם והברק? דבר שני, עוד טעות. מה פעל תשובה יפקים? זה קלאסה לבעל, עכשיו, בנוסף, בנוסף, רבס את האקשן. מה, אתה חושב שהרם זה אתרוג לדוגמה? זה לא. רק שתדעו שכל רם הוא חזק. כן, עד שהוא... נקודה נוספת שהרעמים והברקים זה יש לפעמים שאתה לא שומע רעם, אתה רואה רק, אתה יכול לראות את זה, טק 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 טק, פלאשים פלאשים פלאשים, לילה שלם יכולות לך רק פלאשים, אתה לא שומע את הרעמים. זה 400 מטר בשנייה, זה כל כך רחוק שאתה לא שומע. נכון, יכול להיות. תראו את האור, הוא הרבה יותר גבוה. יכול להיות, אבל יש אנשים חושבים שהם לא יברכו על הברק, הוא לא בא אחר כך רעם, זה לא נכון. אפשר לברך על הברק גם כן. עושה מעשה בראשית, גם אם לא שמעת. זה הלכה נוספת. הלכה נוספת זה כאשר... אבל אם אתה רואה את החוט או שאתה רואה אור? נחלקו הפוסקים, האם אתה צריך לראות את ה... איך אומרים? את החוט, איך שהוא קורא לזה? את צירת הזיגזג הזה, השלשלת, שלשלת של זה, או שאפילו הבזק אור. יש הסכמה, קונצנזוס כמעט אצל רוב הפוסקים, אני אגיד לכם שמות, שאלות ותשובות אז נדברו של הרב בנימין זילבר, הגרשה זוהר בך בהלכות שלמה, שאלות ותשובות רבות אפרים, של הרב אפרים נו, והחזון עובדיה, של הרב עובדיה. הם כולם אומרים על מה אנחנו מברכים? על ההתרגשות. מה אתה מתרגש? שיש רעמים, ברקים, אתה צריך דווקא לראות את הזיגזג הזה? לא. אז לכן אפשר לברך, גם ראית הבזק אור, לעין, אפילו שהוא עבר דרך החלון ודרך השמשה, וזה לא ישירות מלמעלה. זאת אומרת, אתה לא ראית אותו למעלה. זה רוב הפוסקים. מי שחולק על זה, זה הרב משה לוי בברכת השם, אבל הוא דעת יחיד. רוב הפוסקים אומרים שאין עם זה בעיה כלל ועיקר. נקודה נוספת שצריך לדעת ברעם וברק, מה קורה שהרעם והברק באו ביחד? הם באו בשילוב. זה אולי רעם... רעם, יכול להיות שזה אותו רעם, כי הוא היה קרוב, אז העננים היו קרובים, אתה שומע אותם ורואה בזק אחד, וזה יכול להיות רעם אחר של תקיעה אחרת, וברק הזה... כן, השאלה כמה, כן? עכשיו, הנה, למשל, מהירות האור והאור, אתה רואה את השפתיים שלי ואתה שומע אותי באותו זמן, כי המרחק הוא קטן. מה זה שברכות שונות? מה אני אגיד, כן. הברכה המקורית זה עושה מעשה בראשית. על מה? על שניהם. על רעם וברק? כן. לא שכחו גבורת... אחרי זה הציעו חכמים לפרק ולפרט את ברכת הרעם יותר.
אבל הברכה המקורית גם של הרם זה עושה מעשה בראשית, אבל למעשה כוחו וגבורתו מלא עולם. אז לכן באים הפוסקים ואומרים, מה קורה כששניהם באים לך ביחד? אז הבן אדם התחיל להסתבך. אז ראיתי כאלה שהם אומרים, אני מכוון עכשיו, לא פוסקים, אנשים, שהם אומרים, אני מכוון עכשיו רק על, על הברק, לא על הרעם. עליך אני לא מברך. מותק, עליך לא, עליך כן, עושה מעשה בראשית. כתבו הפוסקים, זה ברכה שאין הצריכה. כי עושה מעשה בראשית, זה הברכה האורגינלית גם לרעם. ודרך אגב, כוחו וגבורתו מלא עולם, מי שברך בטעות על הברק, כוחו וגבורתו מלא עולם, גם יצא ידי חובה. אז פוסק, כן, אז פוסק אדמו"ר הזקן, בסדר ברכות הנהנים, זה פרק י"ג הלכת את זין, אם שמע רעם וראה ברק כאחד, מברך על שניהם ברכה אחת. ממי רוצה האדמו"ר הזקן להוציא? מה הוא בא פה לחדש? הוא בא להוציא מדעת העליה רבה, שאומר, לא, תכוון לא לצאת על אחד, תכוון, תברך עכשיו על השני, על אחד, ואחר כך יבוא עוד אחד, תברך על השני. אז אדמו"ר הזקן, וזה לא רק הוא, אלא זה רוב ככל הפוסקים, הפרי מגדים ועוד, טענו שלא צריך אלא לברך על שניהם ביחד, כדי שזה לא יהיה ברכה שאינה צריכה. אז אם אנחנו מסכמים, זה יוצא שכשאתה רואה רק ברק, תברך, עושה מעשה בראשית, שומע רק רעם, אפילו חלש, תברך כוחו וגבורתו מלא עולם, אבל אם ראית את שניהם בבת אחת, אתה מברך ברכה אחת, עושה מעשה בראשית, ויצאת ידי חובה. כמה פעמים אפשר לברך? אני זוכר את עצמי עומד בארצות הברית, רואה איזה בן אדם עומד בפתח הבית, היה גשם כמו אבל של מקלחת, כמו שהיה פה, גשם כזה של כמו הטוש במקלחת. ואני רואה בן אדם עומד, וכל ברק, ברוך אתה השם, עושה מעשה בראשית. ברוך אתה השם, אני חושב שעשה שם איזה 100 ברכות בשעה. ועל הרעמים והברקים. אמרתי לו, יא סידי, זה לא הולך ככה, לא מברכים. אז הוא אומר לי, מה זאת אומרת? אבל היה עוד, יש לך שתי אפשרויות. או שיעלה עמוד השחר, זאת אומרת, עבר יום, יום חדש, חדשים לבקרים רבה אמונותיך, ואז גם אם הסופה היא אותה סופה, היא המשיכה מאתמול בלילה, עד מחרת בבוקר, אתה מברך ברכה חדשה על הרעמים והברקים של היום, או שנתפזרו העננים. אז הרב עובדיה יוסף בשיעורים שלו בכלל לא היה מדבר על נתפזרו העננים. שאלו אותו למה, הוא אומר, אנשים לא מבינים, אני לא, הם טועים בהתפזרו העננים. נתפזרו העננים זה הפירוש הוא, לא שהיה קצת רגיעה, והשמש יצאה מתוך חור קטן וראית אותה, ואחר כך הם חזרו ונתקשרו ועוד הפעם. לא, מדובר על ניקיון העננים, כעצם השמיים לתואר, ואז אם הם חזרו עוד הפעם עננים, אתה יכול לברך באותו יום פעמיים. אבל אם לא, אז רק ביום חדש. זה ההלכה הנוספת. כן.